תכירו את אימא, זמרת קוויטית, מצליחה למתי, אבל עוררה שערה כשעלתה על הבמה ועזה לשיר את לא פחות ולא יותר, הווה נגילה ובעברית. מה שקרה מאז, מספר פרשננו לענייני ערבים, צבי יחזקאלי. זו לא טעות, אתם שומעים ורואים את הווה נגילה שלנו בביצוע קוויטי, לא פחות ולא יותר, על ידי הזמרת אימא שע, זמרת ושחקנית תיאטרון מקוויט, שהחליטה שהשיר הווה נגילה ילך טוב עם הגיטרה שלה ויהיה חלק מההופעה שהיא מעלה בקוויט. אז מיד לאחר הביצוע הזה החל הבלגן. בפרלמנט הקוויטי דרשו ממנה לעזוב את המדינה, אנשי הדת דרשו להוציא אותה מאומת המאמינים באסלאם, וכמובן גם אימו על חייה. אני אוריד את התוואסול בין הג'נס אל-בשרי, אוריד איזלת הדהי אל-חוואג'ז, הדהי אל-חדוד אל-אידיאולוגיה, אל-מוטרב נפסיין, מתל ריג'ל אל-דין אל-אסלאמיין אל-מותעסבין, אל-לדין הם דד אל-מראה, וד אל-חוריית, וד אל-ליברליה וד-דימוקרטיה. ואז אמרת, הוזעקה מיד לאולפני הטלוויזיה, שם מסתבר, היא מתעקשת להמשיך ולשיר את הווה נגילה. המראיינת בטלוויזיה הערבית שאלה בפליאה, האם יכול להיות שאת הזמרת פלסטין לא מעניינת כלל וכלל? לא דחלון אלפן פי אידיאולוגיית ותעסובת סיאסיה ודיניה. אני פנאנה. אני קדיתי מו פלסטין. מנו גל אינה קדית פלסטין קדית כל العالم. ليش تبون تدخلون ناس في معارك على طول يعني אז קודם כל, לאחר הפרסום הזה, כל העולם הערבי כבר מכיר את הזמרת אימא שע, שלא הייתה מפורסמת כל כך, והצופה הערבי כבר מכיר את הווה נגילה שלנו, ובעיקר הסיפור הזה מעיד על כך שחלקים נרחבים אותם מייצגת הזמרת אימא שע כלל לא מתעניינים בסכסוך הפלסטיני-ישראלי, אלא בחייהם, בכלכלה ובמדינתם המרוחקת כנראה במפרץ. ולשמוע את אימא שע שרה ומתעקשת לשיר הווה נגילה.